שלום, בהרצאה הנוכחית נעסוק בהתפלגות הסכום של משתנים מקריים בלתי תלויים. בשיעור הקודם עסקנו במשתנים מקריים בלתי תלויים ובקשר שלהם לפונקציה יוצרת מומנטים רב-ממדית. בשיעור הנוכחי נרצה לעסוק בסכום של משתנים מקריים בלתי תלויים ונחקור אותם בשלוש שיטות שונות. נושא שהוצג בקורס היסודות הוא ההתפלגות של סכום של זוג משתנים מקריים בלתי תלויים. אנו נרצה לבחון נושא זה מחדש תוך שימוש בכלים שרכשנו בקורס הנוכחי. לצורך הדגמה, נסתכל על דוגמה שנפתרה בקורס קודם בחישוב ישיר. נחזור על הפתרון שניתן בעבר ונציג שתי דרכים חלופיות בהן ניתן להשתמש כדי לפתור את אותה הבעיה. בעתיד יעמדו לרשותנו שלושת הגישות השונות כדי להתמודד עם בעיות דומות. זמינות הכלים השונים תאפשר לנו, בהתחשב בתנאים השונים, לבחור בכלי המתאים ביותר כדי להתמודד עם בעיה ספציפית אותה עלינו לפתור. בתור דוגמה נעסוק בבעיה שבו x מפולג פואסוני למדה, למדה 1, y מפולג פואסוני למדה 2, ושניהם בלתי תלויים זה בזה. נסתכל על הסכום x1 ועוד x2 ונשאל את עצמנו מה ההתפלגות של הסכום. למען האמת, אנחנו כבר יודעים מהי התשובה. הסכום מפולג פואסוני עם סכום התוחלות, למדה 1 ועוד למדה 2. הדגש בדיון הנוכחי יהיה על דרכים שונות כדי להגיע לתוצאה הזאת. אז ראשית, הפתרון שהוצע כבר בקורס היסודות, פתרון שמתבסס על חישוב ישיר. אנו מעוניינים בפונקציית ההסתברות של המשתנה S בנקודה S קטן, כלומר ההסתברות שהמשתנה S מקבל את הערך S קטן. את ההסתברות הזאת אנחנו יכולים לחלק בין הערכים השונים ש-X יכול לקבל, אחד הרכיבים, בין 0 ו-S לכל היותר, והמאורע הרלוונטי, כש-x יהיה שווה לערך x קטן, יתייחס לכך ש-y שווה ל-s מינוס x. מכיוון ש-x ו-y בלתי תלויים, אנחנו נקבל סכום x הולך מ-0 ועד s של ההסתברות ש-x שווה לערך x קטן כפול ההסתברות y שווה לערך s מינוס x קטן, והדבר הזה שווה כאמור לסכום x הולך מ-0 ועד s של e בחזקת מינוס למדה 1 בחזקת x חלקי x עצרת כפול e בחזקת מינוס למדה 2 בחזקת s מינוס x חלקי s מינוס x עצרת. והסכום הזה, אם אני אוציא את הגדלים שלא מופיע בהם x מחוץ לסכום, כלומר את e בחזקת מינוס למדה 1 ועוד למדה 2, מה שאני אקבל בתוך הסכום זה את x עצרת s מינוס x עצרת כפול למדה 1 בחזקת x למדה 2 בחזקת s מינוס x, ואני יכול לראות שמסתתר כאן הסכום הבינומי אם אני מכפיל ב-s עצרת ואני מחלק ב-s עצרת, והסכום של פיתוח הבינום ייתן לי e בחזקת מינוס למדה 1 ועוד למדה 2, הגודל שמצאנו קודם, תוצר הסכום זה למדה 1 ועוד למדה 2 בחזקת s, ואת זה אני מחלק ב-s עצרת. כלומר, התקבלה פונקציית ההסתברות של ההתפלגות הפואסונית. הנוסחה בה השתמשנו לחישוב פונקציית הסתברות של סכום של שני משתנים מקריים בלתי תלויים נקראת נוסחת הקונבולוציה. בעבור משתנים מקריים בלתי תלויים, הצורה הכללית של הנוסחה היא
ההסתברות שהסכום שווה לערך מסוים שווה לסכימה על פני כל הערכים שאחד המשתנים יכול לקבל, למשל x, של המכפלה של ההסתברות של אותו משתנה כפול ההסתברות שהמשתנה השני מקבל את הערך המשלים. נוסחה דומה מופיעה גם בעבור משתנים מקריים בלתי תלויים רציפים, שאז אנחנו מחשבים את הצפיפות של הסכום על ידי אינטגרציה של מכפלת צפיפויות. צריכים לשים לב שגם בסכימה וגם באינטגרציה אנחנו מסתכלים רק על ערכי x רלוונטיים, כלומר ערכים שבהם שתי הפונקציות חיוביות. הפתרון השני יתבסס על פונקציה יוצרת מומנטים. אנו נחשב את הפונקציה יוצרת המומנטים של הסכום ונקבל פונקציה יוצרת מומנטים של s בנקודה t שווה לתוחלת של e בחזקת t כפול המשתנה s, וזה שווה לתוחלת של e בחזקת t כפול x ועוד y, השווה לתוחלת של המכפלה e בחזקת tx כפול e בחזקת ty. מכיוון שהמשתנים המקריים x ו-y הם בלתי תלויים, גם e בחזקת tx בלתי תלוי ב-e בחזקת ty, ולכן התוחלת של המכפלה שווה למכפלת התוחלות, כלומר התוחלת של e בחזקת tx כפול התוחלת של e בחזקת ty. הגודל הראשון שווה לפונקציה יוצרת מומנטים של x בנקודה t, והגודל השני שווה לפונקציה יוצרת מומנטים של y באותה נקודה. הדרך שבה נשתמש בזהות הזאת היא להציב את פונקציה יוצרת מומנטים של x ואת פונקציה יוצרת המומנטים של y בצד ימין, ולראות מה מתקבל כתוצאה מהמכפלה. פונקציה יוצרת מומנטים שתתקבל היא פונקציה יוצרת מומנטים של הסכום שאותה ננסה לזהות. אז במקרה הפואסוני, פונקציה יוצרת מומנטים של x היא e בחזקת למדה 1, e בחזקת t מינוס 1. פונקציה יוצרת מומנטים של y היא e בחזקת למדה 2, e בחזקת t מינוס 1. זה שווה ל-e בחזקה של למדה 1 פלוס למדה 2 כפול e בחזקת t מינוס 1. הפונקציה שהתקבלה היא פונקציה יוצרת מומנטים של משתנה מקרי פואסוני עם פרמטר למדה 1 ועוד למדה 2. המסקנה היא כמקודם ש-S מפולג בהתפלגות פואסונית עם למדה 1 ועוד למדה 2. הגישה השלישית תבחן את ההתפלגות המשותפת של אחד המשתנים, למשל x, ושל הסכום של שני המשתנים, כאשר המטרה היא לזהות את ההתפלגות של משתנה אחד בהינתן הסכום, על ידי כך שנשלים את ההתפלגות המשותפת למכפלה של התפלגות שולית כפול התפלגות מותנית, נקבל את ההתפלגות השולית הנדרשת. וכמובן, אין כמו דוגמה כדי להמחיש את הרעיון, נשתמש באותה דוגמה שהסתמכנו עליה קודם, הדוגמה שבו x ו-y מפולגים פואסונית ובלתי תלויים. אנחנו רוצים לרשום את פונקציית ההסתברות המשותפת של x ו-s בנקודה xs, והדבר הזה מתייחס למאורע ש-x מקבל את הערך x קטן ו-y מקבל את הערך s מינוס x. במקרה הפואסוני זה שווה ל-e בחזקת מינוס למדה 1 למדה 1 בחזקת x חלקי x עצרת כפול e בחזקת מינוס למדה 2
למדה 2 בחזקת s מינוס x חלקי s מינוס x עצרת. וזאת כאמור בעבור x ששייך ל-0, 1 ועד s ו-s שמקבל ערכים חיוביים 0, 1, 2, וכך הלאה. נרשום את הביטוי שהתקבל כמכפלה של שני גורמים, כאשר בצד שמאל נאסוף את כל הגורמים שתלויים ב-x. אז מה שיש לי זה למדה 1 בחזקת x, למדה 2 בחזקת s מינוס x, מחולק ב-x עצרת s מינוס x עצרת, ובצד ימין אני ארשום את הגורמים שלא מופיע בהם x. במקרה הזה זה e בחזקת מינוס למדה 1 ועוד למדה 2. כעת אני יכול לזהות שבצד שמאל יש פונקציה שנראית כמו פונקציית התפלגות בינומית, אז בואו נשלים את זה לפונקציית התפלגות בינומית על ידי כך שנכפיל ב-s עצרת, ואז אנחנו צריכים לחלק ב-s עצרת ונהפוך את הלמדה 1 ולמדה 2 להסתברויות על ידי כך שנחלק אותם בלמדה 1 ועוד למדה 2. ומה שהתקבל זה סך הכל למדה 1 ועוד למדה 2 בחזקת x ועוד s מינוס x, כלומר למדה 1 ועוד למדה 2 בחזקת s. מצד ימין קיבלנו את פונקציית ההסתברות השולית של s, שהיא כאמור פואסונית, אבל לא עבדנו לחינם, מכיוון שמצד שמאל קיבלנו את פונקציית ההתפלגות המותנית של x בהינתן הסכום, ובמקרה דנן הפונקציה הזאת היא ההתפלגות הבינומית. כלומר, אנחנו יכולים להוסיף על העובדה שאנחנו כבר יודעים שסכום מפולג פואסוני את העובדה ש-x בהינתן ש-s שווה ל-s קטן מפולג בינומי עם s ולמדה 1 חלקי למדה 1 ועוד למדה 2. בשיעור חקרנו את ההתפלגות של סכום של שני משתנים פואסוניים בלתי תלויים. גישות שהשתמשנו בהן הן חישוב ישיר, גישה אחת, שימוש בפונקציית צד מומנטים, גישה שנייה, וחישוב ההתפלגות המשותפת עם משתנה נוסף כגישה שלישית. אנחנו נבחר כל פעם את הכלי המתאים לפתרון בהתאם לבעיה שאיתה צריך להתמודד. בשיעור הבא נעסוק בצפיפות של פונקציה של וקטור מקרי. להתראות.